אשר לאן הולכים? דון דוואן. הוא הוקצה על ידי דייגו טורס בשנת 1999. לפני שאקרא את השיר, אשמח אם תצטרפו לדף הפייסבוק, שירים בספרדית מתורגמים לעברית, לבלוג Latin Songs Translated to Hebrew, או ליוטיוב. והנה השיר. לאן הולכים האורות שאינם ישנים, והמילים שמעולם לא הגיעו לדף, נאבדות ללא מרפא, מהירים בחשאי, בשמיים הקסבועים של כל שקיעה. לאן הולכים כל הרגשות, וכאשר לפתע נפגע לו לב, הם בורחים מאחורי הגב, רחוק מהמבטים, ונשארים בודדים לתמיד בפינה. לאן הולכות הנשיקות ששכחנו פעם? היכן נמצאים הסימנים החבויים של אורך? לאן הולכים החלומות? אני רוצה להיות האדון, את האוקסר הכי יקר אני אשמור. לאן הולך הצל בלילה, והקולות שמעולם לא נשמעים, נאבדים עם הזמן, מתערבבים עם הרוח, ונותנים שיקחו אותם אל מסע, ללא סוף, את האוקסר הכי יקר אני אשמור.